אם אתם מתאמנים פעמיים-שלוש בשבוע, אני מבינה שיהיה לכם מאוד מאוד קשה להפסיד את האימונים האלה. אם לא, אז אתם גם ככה לא מתאמנים מספיק. איזה שטויות, שתפו את הפה שלכם, תנו לקעקוע להחלים, ותחזרו לאימוני בולשיט שאתם עושים אחת לשבועיים. אבל מי שבאמת מתאמן באופן רציף, ההמלצה היא כזאת. קודם כל, שבוע ראשון לא להתאמן, לנוח במזגן, לא להזיע, לאכול טוב ולישון טוב, כדי שהשבוע הראשון ייתן בוסט 5 ימים לפחות. ייתנו בוסט משמעותי להחלמה. אני ממליצה גם לצרף פה מדבקת החלמה שהיא מזרזת את תהליך ההחלמה בימים האלה. אחרי זה להתחיל לחזור לאימונים, אבל רק במיזוג כדי למנוע הזעה, כי בתוך הזיעה יש לנו מלח, ומלח פועל על קעקוע בערך כמו חומצה, הוא מעכל אותה. אז אנחנו רוצים להתחיל להתאמן אך ורק במיזוג מאוד חזק, וההמלצה של מאמה, תתחילו באזור שאתם לא מקועקעים בו. הקעקוע על היד, תתחילו באימוני רגליים, תתחילו באימוני ליבה, ותעברו לאט לאט בהדרגה אחרי כמה ימים לידיים גם. ובכל מקרה תבינו את החשיבות. באמצע האימונים אתם גם קוראים את הרקמה בזה שהיא נמתחת וחוזרת, מה שאומר שזה עלול להשפיע על הנראות של הקעקוע אחרי זה. אתם גם מעריכים את זמן ההחלמה בגלל שהרקמה לא מסוגלת באמת להחלים, אלא כל הזמן נפצעת מחדש, וגם פה אתם מכניסים את הפקטור של המלחים שקיימים אצלכם בזיעה, שעלולים להדהות ולהבהיר את הקעקוע די משמעותית. אז עכשיו זה רק שאלה, מה חשוב לכם יותר?